מחזור שלישי בליגה הלאומית, צפירים חולון מארחת את המובילה, הפועל רעננה, באצטדיון העירוני בחולון. יוקי דרסליה פותח בהרכב סוף סוף 154 ימים לאחר ששבר את רגלו בעונה שעברה. אייל אחואן ולירן מזרחי פותחים כמגינים, ויוסי גורדנה חוזר לעמדת החלוץ ביחד עם אלעד כהן. טיבי טיבי וניסן קפטה פותחים על הספסל. דקה 13, עמית מעלל מתנהל עם כדור במרכז המגרש, עובר את גבי ספיר ואת רפי פור, ממשיך הלאה לכיוון השער, מקביל לרחבה, רגיחה אחת של חיימוביץ', תומר בצלל לא מצליח להחיק, אלעד כהן משתלט לקבדה, משאיר לדר סינדי אשר משאיר ברחבה לבני חדד, נותן קטנה לאלעד כהן שלוקח וכובש 1-0 צפירים חולון. שער הבכורה של צפירים לעונת 2003-2004 שייך לאלעד כהן, 1-0 חולון. הקהל הכחול בטירוף. דקה 20, גוצ'ה קוקושווילי מקביל לרחבה, בני חדד משתלט על הכדור, מחליף דאבל פס שני יוסי גורדנה, ובני בועט החוצה. חולון ממשיכה ללחוץ על הדוושה. דקה 24, אלעד כהן בכדור מצוין ליוסי גורדנה בתוך הרחבה, עובר שם את אזולאי ויוסי בצלל עוצר. דקה 28, גיאורגי דרסליה לזיו קבדה, מצוין לבני חדד לתוך הרחבה, חדד בועט ובצלל חוטף. מחצית הראשונה מסתיימת ב-0-0, זכו במחצית השנייה טענה לנגיעת יד של תמיר פור לא נשרקת, תמיר ממשיך את הכדור לעומק המגרש, זיו קבדה לוקח אותו ונתפס בחולצה על ידי יאיר אזולאי ומופל שם. יאיר אזולאי רואה צהוב וחולון מקבל את בעיטה חופשית, בני חדד לוקח את הכדור, כדור מצוין יוסי בצלל הולך מעל השם. הדקה ה-66, ההזדמנות היחידה של רעננה במשחק, כדור קרן ורפי פור נוגח שם ליד העמוד, עדיין 1-0 חולון. דקה 67, גיבור המהלך גיאורגי דרסלה מחלץ כדור בכוח, לוקח את הכדור לכיוון השער, מוצא מצוין את בני חדד לבד שם, ממשיך בפס פנימה, 2-0 צפרים חולון, והשמחה רבה. צפרים פשוט מתפוצצת על המגרש לאחר שני משחקים בהם לא כבשה שער, והנה הפעם זה קורה וכולם ניגשים לברך את בני חדד ואת גיאורגי דרסליה. דקה 78, יאללה חואן מוצא את זיו קבדה באגף שמאל, זיו נכנס לרחבה בועט חזק, יוסי בצלל לוקח את הכדור, אז יש שם מרחק. דקה 83, שימו לב, שוב זיו קבדה, קרן קצרה, מקבל את הכדור בועט לרחבה, כדור פוגע ביאיר אזולאי שמקבל את הכדור עכשיו ומנסה להחליף דאבל פס עם השופט, שימו לב, אופ, ויוסי גורדנה שם קובע, 3-0 צפרים חולון. חולון צועלת וגואשת, 3-0 על הפועל רעננה, הראשונה ערב המחזור. סיום המשחק, צפרים חולון מנצחת 3-0 את הפועל רעננה, ובטקס הקבוע ישראל פסו דרור מניף את גיאורגי דרסליה. בואו נקווה לראות את המחזות האלה עוד הרבה. יוסי גורדנה, כן, הרבה לחץ אחרי שתי הפסידי ליגה הראשונים, פתיחת עונה לא טובה, היום הניצחון הזה במיוחד שהוא גם רב שערים, אני מקווה שאיתנו ביטחון להמשך הדרך, אני מקווה שבאמת זה יוצא אותנו דרך חדשה, אבל לא צריך גם להסתבר, להיות עם הרגליים על הקרקע, כי הליגה עוד ארוכה, צריך להמשיך.